ביוטיוב, בוקר טוב, כמו שראיתם הסרטון רשום, פוקוס, אנחנו כאן ביום חמישי בבוקר, פורים כנראה היום, או אתמול היה, אני לא יודע, שעה 6 בבוקר, אבל הגיע הזמן לצאת, אני מקווה שיש פה תאורה, בואו נשים קצת אור. זהו, אז בזמן ש-90% מהארץ הם ישנים, אנחנו יוצאים פה לאימון רגליים, נעשה סקווט, דדליפט, מכרעים, נעשה קצת עבודה מבודדת על הארבע הראשי ועל ההמסטרינג, וזהו, יש לנו פה משלוח מנות שקיבלתי ממתאמן יקר בשם חנוך. אני אחזור הביתה, אני אפתח אותו, נראה מה הביא לנו שם. זהו, מי שאכל יותר מדי אוזני המן ועלה באחוזי השומן שלו, אז יש לך הרבה עבודה לטפל בה. מחכים המון המון סרטונים, המון המון סרטונים כבר תוזמנו בשבילכם לערוץ. סרטונים מדהימים, אנחנו... שאיפה שלי לעלות עכשיו בערך 5-6 סרטונים בשבוע, זה אתגר, כי אני מאוד עסוק, אבל אני עדיין רוצה לאתגר את עצמי ולעשות את זה ולתת לכם באמת 5-6 סרטונים כל שבוע. עולים דברים מאוד מעניינים, מאוד כיפים לצפות, תרגילי בטן חדשים, אימון של חזה וגב שעשיתי, כל מיני תרגילים, סרטונים שמלמדים אתכם. ארוכים ועם ערך בפנים, אז ממש שווה לצפות בהם ולחכות לערוץ. תכלס, אני לא רואה עוד אחד בישראל שעושה את מה שאני עושה, אז זה למה אני עושה את הדברים האלה, כי אני רואה שבאמת חסר את המידע הזה בישראל, במיוחד בעברית. עוד דבר נוסף, זה קצת חדשות טובות, זה אני פותח גם ערוץ עכשיו ביוטיוב באנגלית. אני הולך לעשות גם ערוץ פיטנס ומוטיבציה ועניינים מנטליים וטיפים להצלחה גם באנגלית. השם, אני אגיד לכם אותו בקרוב, איך יקראו לערוץ. הערוץ כבר פתוח, הדף פייסבוק פתוח, הכל פתוח כבר. אנחנו בונים את האתר שלו גם, אז יהיה גם, גם בעברית וגם באנגלית. אז חכו לזה. יש לנו פה יום טיפה קר אני רואה, וטיפה אפלולי כזה. לא מזמין לצאת החוצה, אני מאמין שעוד מעט זה... עוד מעט זה ישתנה. זהו בוסים יקרים, צאו לצוד החוצה, תנו את כל מה שיש לכם באימונים שלכם, תנו את כל מה שיש לכם בתזונה שלכם. אנחנו נתראה עוד רגע. אז סיימתי עכשיו את האימון רגליים, גב, חזה. עשיתי אימון לכל הגוף היום. מה היה לי? סומו דדליפט. עשיתי הרבה מבודדים, פשיטה וכפה ברכיים, שזה דווקא לא מומלץ למי שמתחיל, אז לא להעתיק את הדברים האלה. כי מי שמתחיל אמור להתעסק בתרגילים מורכבים לרגליים ולא במכונות. אחר כך עברתי לגב, עשיתי מתח רחב, עשיתי חתירה. הולך לעלות עכשיו אימון חזה וגב שלי, אז תצפו לזה בשבוע הקרוב. עשיתי אחר כך לחיצת חזה עם משקולות, שזה תרגיל שלא עשיתי הרבה מאוד זמן, שזה בערך כמעט שנה וחצי, משהו כזה. ועכשיו דווקא אני עם משקל יפה, 35 קילו לכל יד. ועברתי אחר כך ללחיצת חזה במכונה, שאני אישית מאוד אוהב לעשות לחיצת חזה במכונה, כי אני... איכשהו מצליח שם, איכשהו החזה שלי מגיב שם ממש ממש טוב. אבל שוב, מי שמתחיל, לאו דווקא מומלץ לו להתחיל עם מכונה לחזה. למרות שאם אתם עושים מאוד תרגילים מורכבים לחזה עם משקולות ומוט, או שכיבות צמיחה עם משקולות עליכם, שזה תרגיל אחד האהובים עליי, אז אפשר להוסיף מכונה תרגיל אחד, לא יקרה כלום. אז מי שלא יודע, אני התחלתי לעשות, מי שלא עוקב אחרי בבלוג, בניוזלטר, אני אמרתי כבר שאני התחלתי לעשות האימונים שלי ממש על הבוקר. אז חזה וגב קל לעשות על הבוקר, כתפיים, יד אחורית, יד קדמית, אבל רגליים זה די, אני שם לב שזה די קשה לעשות, כי אני קמתי ב-6 בבוקר,
שבע, שבע וקצת אני, האימון, אז זה די קשה. אז אני חושב שאני אקח שעתיים בהתחלה הבוקר, להתחיל לקבל אנרגיה, לאכול איזה משהו, ואז אני אעשה אימון רגליים. אימון חזה וגב אין לי בעיה, אבל אימון רגליים הוא יותר מסיבי. אז אני חושב שאני אקח את האימון בוקר ביום שלישי, ולעשות אותו טיפה יותר מאוחר, למי שעקב אחריי והתחיל את האימון שלו הבוקר. מי שעדיין לא עוקב אחריי בניוזלטר ובבלוג, פשוט שיחפש בגוגל או שיכנס ללינקים מתחת לסרטון. יש שם את האתר שלי, יש שם בלוג יומי שאני כותב בו, משחרר מיילים וסרטונים פרטיים שלא עולים לאינטרנט. אז מי שרוצה את זה, נשים מתחת לסרטון לינקים, יכול ללכת ולהצטרף לרשימה הפרטית שלי לאימיילים. זהו, עכשיו אני הולך הביתה, אני רוצה לפתוח את המשלוח מנות שחנוך הביא לי, לראות מה יש שם. וזהו, נדבר עוד רגע. טוב, אז בואו נראה מה הוא הביא לי. הארוז יפה מאוד. אני כמובן אקרא את זה, לא יפה. אחד הדברים שיש לי במטבח עכשיו זה, תכף אני אראה לכם, זה דף שבו אני רושם בדיוק מה אני אוכל כל יום, וכל פעם שאני אוכל את זה אני מסמן וי, או שאני מוחק את המילה לגמרי. זה שוב משהו ששלחתי, טיפ מאוד מאוד חזק איך להתמיד בתזונה שלך, שלחתי את זה לכל מי שרשום למיילים שלי, לניוזלטר. בעצם אתה רושם את כל מה שאתה אמור לאכול היום, אתה רושם את זה שבוע מראש, ואז כל יום אתה בא ומוחק. בסוף היום הכל צריך להיות מחוק, מוחרת אתה מדפיס את הדף מחדש עם כל מה שצריך לאכול, תעשה את זה במחשב, תעשה את זה בכתב יד, זה לא משנה, ואז אתה פשוט מסמן וי על כל מה, או מוחק, ויום למוחרת יש לך דף חלק עם כל מה שצריך לאכול, ושוב פעם מסמן וי. טוב, אז אמרתי לו שאני מקווה שהוא לא שם לי שוקולדים. יש לנו פה טחינה, אחד הדברים המצוינים לחיטוב זה טחינה, יש לי מתאמנים שפשוט חולים על טחינה. יש לנו מלפפונים בחומץ, סבבה. קפה, אי אפשר בלי קפה, בטעם אספרסו. טוב, אנחנו צריכים לדבר על זה חנוך. יש לנו פה צ'יפסים, ויש לנו ספר. מעניין. בואו נראה אם הוא כתב ברכה. ספר לפני שאפול, אין לי מושג מי זה, אבל עם לוריין אוליבר. חיים היקר, אני מקריא את זה חנוך, אל תכעס. תן כתף, עצום את העיניים פה, אם לנו נשכח את הכל, אם יש לך כאב, רמסהו ברגליים, פתח את פיך ושירה בקול. חפצנו נבצע, נראה נראה, ניסים ונפלאות, כולנו נשתגע, נשאיר נרקוד על אל כל הצרות. פורים שמח חנוך. טוב, נחמד מאוד, תודה רבה חנוך. זהו, כל הכבוד לחנוך, ואני עושה לך את הסרטון הזה ומודה לך באופן אישי. לא יודע אם רואים אותי עכשיו פה. בואו נראה לכם משהו. זה, אתם רואים? פשוט מוחק הכל. אוקיי, אני כל שבוע יכול לשנות לי את זה קצת, לשים לי מאכלים טיפה אחרים שאני לא אשתעמם. אבל אני תמיד עושה את זה, גם במצב שלי שאני כבר חטוב ושרי, אני לא לוקח את זה כמובן מאליו, כי כולנו יכולים ליפול, לא משנה באיזה רמה אתה. אז איפה אני? מעולה. אז גם אני עושה את זה, אני כל הזמן באוכל מוחק משהו, באוכל מוחק משהו, וכל פעם שאני מוחק משהו, זה משהו שיש לי עוד אופציה לאכול. נגיד אם אני רושם לאכול בננה, אז אני לא ארשום לי רק בננה, אני אתן לי עוד אופציה למקרה שאין בננה, או למקרה שלא בא לי בננה, בא לי גיוון. זאת אומרת, ליד כל מאכל אני אתן לו עוד אופציה נוספת כדי שלא יהיה לי משעמם. וגם, לפעמים אין, נגמר. אז זהו. טוב, כמו שאמרתי, מחכים הרבה סרטונים בדרך, הרבה סרטונים בדרך, הם מעולים. ושוב, אני בשאיפה לעשות 5-6 סרטונים כל שבוע. תדחפו אותי קדימה, תנו לי כזה, תראו לי שאתם רוצים באמת, וזה ייתן לי גם דרייב יותר לעשות סרטונים. תנו לי רעיונות, תרשמו למטה בתגובות מה אתם רוצים, אם זה בפייסבוק או ביוטיוב, אל תביישו, פשוט תכתבו מה אתם רוצים, כדי שאני באמת אדע לתת לכם בדיוק מה שאתם רוצים, ולא דווקא מה שעולה לי בראש. אז זהו, זה דרך אגב שולחן המלכים. פה מתקיימים ישיבות סודיות ביותר.
אנחנו נתראה בסרטון הבא, אני הייתי חיים כהן. יום טוב, ביי ביי.